מה זה סיגים? קודם הוא שאל אותך. זה כוח הסיטרח, הכוח התונאה, על כל בירור שצריך לעשות. אדם אוכל. ידוע שבאוכל יש הרבה ניצוצות. אז מצד אחד אדם יכול באכילה, אם הוא זוכה לברר, שלדי שאוכל קודם כל אוכל קשה, או מברך במתינות, משתדל להתחבר עם דברי תורה תוך כדי האכילה, אז הוא יכול לזכות לרוחניות מאוד גבוהה בשעת האכילה. אבל אם אדם אוכל בצורה בהמית ולא מסתכל בכלל על שום דבר, אז הפוך, אז הוא יורד מאוד מאוד למטה. אתם אומרים שנותנים דוגמה לשתי המקרים האלה, סעודות שבת או סעודות הצדיקים, זה הצד הטוב. סעודת החשברוש זה הצד הרע. מה הוא עשה בסעודת החשברוש? מה הם הגיעו? אכלו, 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 שתו, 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 בסוף מה הם הגיעו? לכל השטויות של העולם. והתחילו לדבר שטויות. אז זה הבחינה. בכל דבר, עם מה אנחנו מתחברים? עם הקדושה שבדבר או עם הקליפה שבדבר? כי כל העולם מעורבב. לגבי ההשיגים, אז רבנו הרי כותב על ה... אם אתם זוכרים, בט"ו בשבט דיברנו על השלוש סוגי פירות. הייתם שזה? שלוש סוגי פירות. אז הפירות שכנגד העולם שלנו, שזה עולם העשייה, אז הרבנו הרי כותב שזה הקליפה עוטפת את הפרי. כדי להגיע לפרי אתה צריך לקלף את הקליפה, נכון? אז זה הוא מסביר על מה זה מרמז, שבעולם העשייה, אז כל מה שאנחנו רואים זה קודם כל את הקליפה, וצריך לעבוד קשה כדי להגיע לפרי. להגיע לניצוץ האלוקי, אדם צריך לעבוד קשה פה. כי זה מציאות העולם שלנו. ראינו דבר יפה, אמרנו את זה קצת בשבת, שבפרשת משפטים, שהיה בשבת, אז רבנו הרי כותב שבהתחלה, בתחלת הפרשה, יש שלוש מדרגות. עמה עברייה, עבד עברי, ועבד או שפחה כנענית, שזה ביחד. זה שלוש מדרגות. אומר, עמה עברייה היא הבחינה הכי גבוהה פה, כנגד עולם הבריאה, עבד עברי זה כנגד עולם היצירה, ושפחה ועבד כנעני זה כנגד עולם העשייה. אז הוא מסביר רבנו הרי שזה שלוש מדרגות רוחניות, של ירידה של הנשמות ישראל. כי אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אז אור הקדוש אומר, דא רזה דגלגולה. כל הפרשת משפטים זה סודות הגלגול. אז אור הקדוש מאוד זה, מעריך בזה מאוד. והתחלת כל, הבנת כל הגלגולים זה בשלוש בחינות האלה. עמה עברייה, עבד עברי, ו... כן. אז אומר רבנו הרי, שהנשמות לפי האבונות שלהם, לפי האבונות שלהם יורדים לאחד מהשלוש דרגות האלה. מיעוט אבונות, אז הוא בא לעולם, אז הוא יהיה במדרגת עמה עברייה. עמה עברייה, לא, אסור לעבוד בעמה עברייה, אלא כל מה שהאדון קונה אותה, הוא קונה אותה בעצם מייעד אותה, שתהיה אשתו, או אשתו, או אשת הבן. ויוצאת, השחרור שלה הוא הקל ביותר. אז זה הנשמות שנפלו לעולם הבריאה. זה מבחינת ירידה, מכיסא הכבוד, מהצילות לעולם הבריאה. אז בעולם שלנו זה צדיקים. באו לעולם הם צדיקים, כי זה מה שהם התחייבו. הנשמות שנפלו לעבד עברי, זה עולם היצירה, זה חציו טוב, חציו רע. חציו טוב, חציו רע. אז זה רוב נשמות ישראל. זה חציו טוב. ויש נשמות שירדו למדרגת עבד או שפחה כנענית, שהם יורדים לתוך הקלי, לתוך תאוות, או שהם בכלל יבואו לעולם לא כנשמות ישראל, הם יבואו כגויים, והם יתגיירו, עם הזמן הם יתגיירו. אז כל זה הוא מסביר שזה כל בירורי הנשמות, בשלוש בחינות האלה. זה דבר מאוד מעניין. זה אומר, עבד עברי חציו טוב וחציו רע. לכן שש שנים יעבוד, ותקן, שש תמיד זה כל תיקון המידות, ואז בשביעי יצא לחופשי. אז הוא אומר, יש הלכה, לגבי עבד עברי יש הלכה. אם הוא נשוא אישה ישראלית, מותר לאדון שלו, לתת לו שפחה כנענית, להוליד ילדים, והאישה והאדון נשארים, האישה והילדים נשארים לאדון. ואם הוא לא נשוי, הוא נמכר להיות עבד עברי, הוא לא נשוי, אסור לאדון שלו לתת, אסור לתת לו שפחה כנענית. כי אם זה ככה, זה ככה התורה אומרת. אסור. אז שואלים גם בפשט וגם בפנימיות, שואלים למה? מה הסיבה של המצווה הזאת, שזה באופן כזה? אז פה גם הפשט וגם הסוד אומרים את אותו תירוץ. מה שלא אסור לתת לו שפחה כנענית אם הוא לא נשוי, כי הוא ילך לשפחה כנענית, הוא ילך לאבדון.
למה אתה מוריד אותו מיצירה, אתה מוריד אותו מחצי אותו וחצי אורה, אתה מוריד אותו לתוך העשייה, אתה מוריד אותו לקליפות. שפחה כאן עניתי בקליפות, אתה עבוד של העולם הזה. אז הוא ילך לעבדון, הוא ילך לעבדון. אבל אם יש לו אישה ישראלית, אז מדי פעם הוא יחזור הביתה. אתה יודע מה אישה ישראלית תעשה לו? תגיד להם, תחכה לו עם זה, מה שה... מחוות הזה שמנקים מזרונים, תגיד לו, היית אצל השפחה כללית, קדימה, פה זה הבית האמיתי, לא שמה. עכשיו אתה באת עם בלבולים, תתחיל לנקות הבית, תתחיל לסדר, אז ככה היא תשמור אותו בקדושה. זה פלא פלאים, זה ככה תירוץ גם על פי הפשט וגם על פי הסוד. זאת אישה ישראלית שומרת, שומרת על הבעל שלה, שגם אם האדון ייתן לו שפחה כנענית, הוא לא ילך לעבדון שמה. מכאן רואים ש... בגלל שהוא מקושר איתה. מה? בגלל שהוא מקושר איתה. בגלל שהוא מקושר, כן. זה אישה חומה. שומר איתה, זה כפשוטו. פה אתה רואה הלכה למעשה, איך היא כפשוטו שומרת עליה. אז זה כל זה אומר רבי נוער, זה גם בפשט אומרים את התירוץ הזה. אז אמרנו על פי הדרך הזאת, שמכאן רואים שאם לאדם יש אחיזה חזקה בעולם היצירה, זאת אומרת, תמיד לחזור אל הקדושה, דווקא אז מורידים אותו לעשייה. ובאמת, כל העניין שלנו לו שפחה כנענית, אז מה הדין של הילדים? הוא יצא לחופשי, מה הדין של הילדים? נשארים לאדון. מה זה העומק הדבר? זה לאדם שהיה בבירורי היצירה, הוא חציו טוב, חציו רע, מדי פעם מפעם מורידים אותו לעשייה. הוא עושה שם בירורים, מוליד הולדות, והכל נשאר לאדון. האדון זה הקדוש ברוך הוא. הכל נשאר שהקדוש ברוך הוא ימשיך לברר את כל הנשמות האלה, כי זה נשמות קדושות שצריכים תיקון. בהולדה בעצם הוא עשה תיקון. הוא המשיך לעולם נשמות שככה תיקון שלהם, להיות עבד כנעני. כי הילדים הם נשארים עבדים כנעני. אז אמרנו, על הדרך הזאת, כשאדם חובר עם הצדיק, אז זה הבחינה של השמירה שיש לו ברוחניות. אז רבנו אומר, בכותב מוהר"ן, שמדי פעם מפעם הוא מוריד את האנשים שמקושרים איתו למטה, לבירורים למטה, נותן לו שפחה כננית, מוריד אותו לתאוות העולם הזה, בלבולי העולם הזה. למה? כי הצדיק קושר אותו עם חבל. הוא אומר לו, לך תעשה בירורים. זה רבנו אומר, זה בכותב מוהר"ן. אז הוא אומר, לך תעשה בירורים בעשייה, בקלי. לך תעשה שם בירורים, נשים שם מה שנעשה, אז יש סכנה שאדם יתבע שם? הצדיק ממש ככה תופס אותו בחבל הזה, מחזיר אותו הביתה, אומר לו, מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות שם? תקבל מכות עכשיו, אני אראה לך שאתה... פה המכות, כשאדם מתחיל לקבל מכות, אז זה בגלל שהוא עשה בירורים שם, כמו האישה הישראלית שמרביצה לבעלה, שהולכת שפחה כנענית. כאן עשה התיקון.